וידבר אדוני אל משה לאמור, תאהב את בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית זך, תתית למאור להעלות נר תמיד, חוץ לפרוכת העדות באוהל מועד. יערוך אותו אהרון בערב עד בוקר לפני אדוני, תמיד חוקת עולם לדורותיכם, על המנורה התורה, יערוך את הנרות לפני אדוני תמיד, ולקחת סולת, נפית אותה 12 חלות, שני עשרונים יהיה חלה אחת, ושמת אותם 2 מערכות, שיש המערכת, על השולחן הטהור לפני אדוני, ונתת למערכת לבונה זכה, והייתה ללחם להזכרה של אדוני, ביום השבת, אכנו לפני אדוני, תמיד מעת מישראל ברית עולם, והייתה לארון ולבניו, אכלוהו במקום קדוש, כי קודש קודשים, ולא מישי אדוני חוק עולם, ויצא בן אישה ישראלית, והוא בן איש מצרי בתור בני ישראל, וינצו במחנה בן הישראלית, איש הישראלי ויקוב, בן האישה הישראלית את השם ויקלל, ויביאו אותו אל משה ושם אמו שלומית בת דברי למטה דן, ויניחו במשמר, יפרוש להם על פי אדוני, וידבר אדוני אל משה לאמור, צאת המקלל אל מחוץ למחנה, וסמכו כל השומעים את ידיהם על ראשו, ורגמו אותו כל העדה, ואל בני ישראל תדבר לאמור, איש איש כי יקלל אלוהיו, ונסח את אור, ונוקב שם אדוני מות יומת, רגו ברגם ובו כל העדה, הגר כאזרח, בנוקבו שם יומת, ואיש כי יכה כל נפש אדם מות יומת, ומכה נפש בהמה ישלמנה נפש תחת נפש, ואיש כי ייתן מום בעמיתו, אשר עשה כן יעשה לו, שבר תחת שבר, עין תחת עין, שן תחת שן, אשר ייתן מום באדם כן ינתן בו, ומכה בהמה ישלמנה, ומכה אדם יומת, משפט אחד יהיה לכם כגר, כגר כאזרח יהיה, כי אני אדוני אלוהיכם, וידבר משה אל בני ישראל, ויוציאו את המקלל אל מחוץ למחנה, וירגמו אותו אבן, ובני ישראל עשו כאשר, ואדוני את משה. כן, אז אנחנו בשבי של פרשת אמור, בסיום המועדים יש לנו כאן כמה עניינים, והדבר מתחיל במנורה, בשמן זית זך כתית למאור, דבר שכבר נאמר פרשת תצווה, אבל כאן כשהוא בא שוב, בסיום של פרשת המועדות, יש כאן רמז מובהק מאוד לחנוכה, החג השמיני, שיש בו גם 8 ימים, אחרי 7 ימי החג, החגים, מקרא קודש שיש בפרשת המועדות, כן, ראשון ושביעי של פסח, שבועות, ראש השנה יום כיפור, וראשון ושמיני של סוכות, ומיד אחרי כן בא שמן זית זך, זה רמז מאוד מאוד יפה, חג דרבנן, מה שדרבנן קשור מאוד למלכות, כידוע שמלכות תורה שבעל פה, רינן לה, מן מלכי רבנן. כן. ומיד אחרי כן באה פרשת לחם הפנים, שהיא ודאי מצווה שבתית, כן, שביום השבת עורכים את הלחם ועל השולחן הטהור, ואחר כך הם מסירים אותו ביום השבת הבא, והוא נשאר, כמו שלומדים מיחזקאל, שהוא נשאר, לא, סליחה, לא מיחזקאל, משמואל, שהלחם נשאר חם ביום הילקחו,
וזה אחד מעשרה ניסים, אחד מהניסים שנעשו במקדש. הוא נחשב נס חיצוני, כי היו מעלים את השולחן, מגביעים את השולחן, אולי מוצאים אותו החוצה, כדי שכל ישראל יראו חיבתם לפני המקום, שהוא חם בשעת הילקחו כבשעת נתינתו. ככה מבואר מסכת יומא בדף היומי שעוד מעט נגיע אליו. בכל אופן, לכן, כיוון שהשולחן מיטלטל, הוא גם מקבל טומאה, ולכן קוראים לו טהור, בכלל שהוא טמא, כלומר שהוא יכול לקבל טומאה, אף על פי שכלי עץ עשוי לנחת, אינו מקבל טומאה. בכל אופן, יש לנו כאן מצווה שבתית לגמרי, וכל העניין הזה של גם של המנורה וגם של של הלחם, זה נותן אווירה ביתית למקדש. כן, הכהן הגדול הוא כמו הכהן בכלל, הכהן הגדול בפרט כמו בעלת הבית של המקדש, שהיא דואגת שיהיה אור ומזון במקדש, וכן, וזה תופעה של ספירת המלכות, האישה, סדר וניקיון וצורכי הבית, הביתיות. כן, מיד אחר כך שהוא מופיע אישה, אישה ישראלית, כן, ויקוב בין האישה הישראלית, שהוא מזכירים גם את שם אמו, וכאן יש את התופעה הידועה שמלכות רגליה יורדות מוות. לפעמים, כן, המלכות שהיא למטה בתחתית, היא קרובה לקליפות והיא נוטה מאוד לפעמים לרדת עמוק עמוק, להתחבר אולי עם כל המלכויות הגויים. כאן מדובר על מישהו שהוא בעצם גר, אביו מצרי, ולכן אמנם אנחנו מקבלים גרים, אבל אין לו נחלה, הוא לא יכול לקבל נחלה של למטה אבותם. הוא רצה שבט דן, שהוא שבט כן, השבט התחתון, אפשר לומר, אבל גם שם לא נמצא לו מקום, כי אביו לא מישראל. הוא מתייחס לאמו, שנקראת שלומית בת דברי. ידוע שעולם המלכות נקרא עולם הדיבור. מלכות נקראת עולם הדיבור. וגם בדיבור יכול להיות פגם, כיוון שהיא הייתה מדברת יותר מדי, מפטפטת יותר מדי, כמו שחזל מתארים ורש"י מביא, כן, שהייתה אומרת שלום לכל אדם, וככה היא נכשלה, מה שנכשלה, כן? שבט דן הוא מאסף לכל המחנות, אבל שוב, לא נמצא שם מקום, לא נמצא שם נחלה, בגר. כן, הגר הוא מסתפח, גם זה נוגע למה שקורה היום, שגם במקרה הכי טוב שאנחנו נראה את הגויים שבארץ כגרים, במידה שהם באמת מתכוונים ברצינות, אבל ברור שאין להם מקום, נחלה, אין להם זכות בחירה, אפשר לומר, והם לא יכולים להיבחר, אבל גם לא לבחור, כי כל עניינם ואפילו חביבותם, בכך שהם באמת עסקו מהכעס שלהם, משורשם הזר, מהחופש הזר שלהם, סורורה, מהשורש הזר שלהם, והם מוכנים באמת לוותר על הכוח הפוליטי, ואז יש להם סיכוי באמת לקבל, כמו שהתורה רוצה, שהם יקבלו חלק שווה, וגם הדינים מקלל אלוהיו, הם שייכים לאזרח ולגר בשווה, כן? אבל הגר הזה הוא היה בכעס, הוא כעס, כילל, כן? נוקב שם השם, כל המושג של נקב, חילול, לעשות נקב, לעשות חלל מנוכחות השם, מקום פנוי מנוכחות השם, כביכול, כן? המערכת שמניחים אותו במשמר, יפרוש להם על פי השם, זה דוגמה טובה, איך שהמערכת המלכותית שופטת את המקלל לפי סדר נכון, פועלת בו דינה דמלכותה, דינה, כל המושגים האלה שייכים למלכות.
גם נוקב זה גם קשור לנוקבה, כן, יש כאן איזה נקיבה, שוב פעם התייחסות לאישה, כן, כאן זה באופן השלילי, אבל כמובן שגם באופן החיובי, האישה היא המלכות, וכמו שמשפט אחד יהיה לכם לגר ולאזרח, יש כמובן גם משפט אחד לאיש ולאישה, כן, כל אישה נוחלת עם בעלה, כמובן, היא אמורה להיות נשואה, וכמובן יש לה נחלה וחלק גדול בכל הנחלה של אביה, של בעלה, אבל היא גם יורשת לפעמים את אביה, כמו שידוע, כאשר אין בנים. איך שלא יהיה, אז האישה יש לה גם חלק, וכל פרשת נחלות נאמרה על ידי הבנות, בנות צופחת, אבל כאן יש לנו איזה פגם במלכות, בדיבור, בנחלה, ובסופו של דבר, כשמקבלים עליהם את הדין, ובני ישראל עשו כאשר דיבר השם אל משה, כאשר ציווה השם את משה, יש כאן קבלת עול מלכות שמיים, וכך יש המתקה ותיקון בסופו של דבר לכל הקלקולים, ועולה מלכות שמיים בקדושה. שבת שלום לכולכם.